אצלנו בבניין גר לו איש אחד קטן, עם שפם ועם זקן. הוא מדבר לאט כאילו עומד להרדם, מנחם קוראים לו, מנחם אמנמנם. יש לו משפט אחד קבוע לכל הילדים: חביבי, מה שלומך ואיך הלימודים? והוא מחייך ואז עונה כשאבא שואל: אצלי הכל בסדר, באמת תודה לאל. מנחם אמנמנם, על מה אתה חולם? על מה אתה חולם? על מה? או מנחם אמנמנם, תגיד לי על מה אתה חולם. שלט על הדלת כחול כמו היה, כאן גרים בחף מנחם ומרים. ואמא מספרת שמזמן לפני שנתיים